מה קורה חברים יקרים, ברוכים הבאים ללבלים, כאן אמיר החום המשופעל הראשי, והיום, כמו בכל יום שישי, חדשות הגיימינג. אבל, לפני שאנחנו מתחילים, אל תשכחו לעשות לייק כי אתם מפרגנים סעה ופעמון אם אתם חדשים, ויאללה, בואו נשפעל פה את הסרטון. המשחק הבא של Call of Duty כנראה יהיה במלחמת העולם השנייה, שוב. לפי קובץ שהוא עלה לממסד הנתונים של סוני תחת השם סליפסטרים כקובץ של 35 ג'יגה. כנראה שה35 ג'יגה בייט האלה זה רק המסך פתיחה והמשחק ישקול רק 5 מיליון ג'יגה, כמו המשחקים האחרונים. כיף. באירוע הקרוב של EA Originals ב-13 לחודש, EA תחשוף רימייק למשחק Dead Space הראשון. וואו, אני ממש מתרגש. לפי מה שכתוב, המשחק עבר שיפורים אדירים והולך להיות ממש ברמה גבוהה. האם יש סיכוי שנראה פה רימייק ברמה של מה שעשו עם Resident Evil 2? האם יש סיכוי? בשבוע שעבר, פלייסטיישן רכשו את החברה ניקסס, חברה שמתמחה בפורטים לפי-סי, מה שאומר שזאת הרמיזה הכי יבה שהייתה בשוק לכך שסוני ביחד עם פלייסטיישן מכוונים לקחת כמה מהיצירות המושלמות שלהן לעוד קהל יעד. אמרתי לכם, אני שמח, זה אומר שעוד כסף להשקיע בסטודיו-ים של החברה, ואני מאמין שסוני מספיק חכמים כדי לדעת לשמור יפה על הקלפים החזקים שלהם. ביואר אמרו שבתצוגה הקרובה של EA אנחנו לא נראה את הדרגון אייג' הבא ולא את מס אפקט. עכשיו, מס אפקט אותי אישית לא מרגש, אבל ממש רציתי לראות משהו מדרגון אייג'. טוב, אני סומך עליהם שימשיכו לעבוד על המשחק, וכשיהיה משהו להראות, שיראו. אבל מהצד השני, טקלנד עשו עוד אירוע של Dying to Know בשבוע שעבר והראו לנו את המפלצות והזומבים החדשים במשחק. חשפו עוד פרטים על הפרקור ועל העלילה. בקיצור, אני כבר לא יודע איך להגיב. אני כל כך באובר הייפ שאני מתחיל להרגיש שכואב לי כל רגע שהמשחק לא בידיים שלי. אגב, הזמנתי את גרסת האספנים שצרחתי שאני רוצה. אני ממש ממש מתרגש. בשביעי לדצמבר, יאללה, שיגיע כבר. המשחק הבא של Pro Evolution כנראה יהיה חינמי. דיווח של VGC טען את זה, וזה גם מסביר את הטסט החינמי והמעבר לאנריל 5. יש מצב שהם יעשו פה מהפך, עכשיו שהמשחק יהיה בחינם, מה אתם חושבים? המפתחים של המשחק Gears of War יראו החודש בכנס GDC דמו טכני של האנריל 5 שעליו הם עבדו. מעניין ממש לראות כמה חברות נכנסות עכשיו לאנריל 5, טוב, בהתחשב שזה כנראה אחד ממנועי הפיתוח המשחקים הטובים ביותר שיצרו אי פעם, אני לא מתפלא. יש לכם פלייסטיישן 3 או פלייסטיישן ויטה? כי החנות של ה-PSP נסגרה, ואם תרצו לקנות משחקים, תוכלו רק דרך שם. שזה אחלה, כן? אבל אני מאמין שיהיה אפשר גם להסתדר מהאינטרנט. בכל מקרה, אני מחכה שתהיה איזושהי דרך לשחק על הקונסולות האחרונות במשחקים האלה, כי אני ממש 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 רוצה לחזור למשחקים של God of War שהיו פעם, ולא, אין לי פלייסטיישן 3, יש לי פלייסטיישן ויטה, אבל אני רוצה שלט, אני רוצה מסך גדול, אני רוצה ליהנות מזה בצורה אחרת. עוד משחקים מצטרפים לגיימפאס, UFC 4 מגיע לקונסולה, דרגון קווסט, בילדרס והמדיום מגיעים לענן, טרופיקו 6, בלוד רוץ ופארמינג סימולייטור מגיעים לכל הפלטפורמות. טייק 2 רכשו את דיינמיקסיז, הסטודיו שאחראי לאנימציות של רדד ו-NBA 2K, מה שאומר שכנראה אנחנו הולכים לראות את זה בהרבה משחקים, ולדעתי אחת הסיבות זה כמובן ה-GTA החדש. שאגב, ג'ייסון שרייר העיתונאי הידוע אישר את הידיעה שהמשחק יצא ב-2024-25, שזה עוד 4 שנים. אז תחכו לטריילר, רק בעוד איזה 3 שנים אולי אנחנו נראה איזה משהו, וגם אז אני לא בטוח ואי אפשר להבטיח כלום כי זה בכל זאת רוקסטאר. נינטנדו הכריזו על קונסולה חדשה במרכאות. אותה קונסולה עם מסך OLED ועוד כמה פיצ'רים מאוד קטנים שלי אישית, לא עשו את זה, בלשון המעטה. האמת שקצת מביך אפילו הייתי אומר, מה אתם חושבים על זה? אני לא יודע, אני ציפיתי ל-4K וקצת עלייה ברמת היכולות של הקונסולה, אבל נשארנו עם מונטן יכולות ומסך אחר פשוט. קצת מביך, זה אפילו לא 1080, זה 720p, זה קצת הרבה אפילו מביך, ואני לא יודע מה הרעיון של נינטנדו, אבל זה ממש לא הדרך לדעתי. טריילר חדש להרחבה של Warhammer 2 של Total War, The Silence and the Fury. נראה מצוין, איך אני אוהב אסטרטגיה וTotal War בפרט. יש לי איזה 500 שעות על המשחקים שלהם, יצא לכם לנסות, אני ממש ממש ממליץ לנסות, זה משחקים באמת מעולים. Ubisoft מאשרים, Assassin's Creed הבא, Assassin's Creed Infinity הוא המועמד שלהם, אבל מועמד למה? מועמד להחליף את המשחק פורטנייט?
זאת יותר פלטפורמה של Assassin's Creed שאמורה לחבר בין כל מיני משחקים, אבל כן, הם מכוונים לעשות אותה כסרוויס. וואו. אין לי כבר כוח ליוביסופט עם הטמטום שלהם, עושים צעדים ממש מוזרים, עושים צעד אחד קדימה ואז חוזרים איזה 5,000 אחורה. איפה האסאסין קריד שהיה פעם? שהיה כל כך כיפי, שהיה באמת אחד המשחקים הכי טובים ששיחקתי אי פעם. איך הוא נהיה כזה זבל מלא בבאגים? איך הוא נהיה כזה רדוד? איך הוא הפך למשחק סרוויס? איך? אני פשוט לא מבין. כסף. וידיעה אחרונה, טוב מודה, יותר שמועה, אבל אני מאמין לה כי אני בעצמי אמרתי שזה מה שיקרה, ואני... גאון. סוני עובדת ומתכוננת לאירוע שיקרה באוגוסט הקרוב. באירוע הזה יוצג טריילר של God of War Ragnarok. אימאלה, אם זה באמת קורה, וואו, הם הסגרו לי את הקיץ בצורה הכי פצצתית שאפשר. אגב, כנראה שיהיו עוד דברים לגבי GTA V שמחודש לדור הבא, ולהערכתי, אולי אפילו תאריך יציאה להורייזן. וזהו חברים, עד כאן חדשות הגיימינג לשבוע, מקווה שנהנתם, אני מקווה ששמתם לב שאנחנו מתקרבים ל-2000 רשומים. איזה כיף. יום שלישי הקרוב יעלה הסיכום של ה-E3, זהו, סיימתי, האמת שאתמול סיימתי לאותו, ובשבוע הבא אני אשב לערוך אנבוקסינג שעשיתי, פלוס ביקורת למקלדת שקיבלתי מאסוס, ובנוסף, גם סרטון על בריונות שאני עברתי בעצמי שלדעתי ממש ממש תתחברו אליו. בכל מקרה, אני רוצה לאחל לכולם שבת של שלום, תהיו אנשים טובים, תשחקו, תהנו, תתחברו לאנשים שאתם אוהבים. במוצאי שבת אני מאמין שיהיה לייב, הכל תלוי עם כמה כוחות אני אחזור מהסופש במרכז. אבל לפני שאני הולך ואתם הולכים וכולם משתפעלים מכאן, אל תשכחו לעשות לייק כדי לפרגן שהסרטון יגיע למיליארד לייקים, וגם לעשות סאב ופעמון אם אתם חדשים ואתם אוהבים גיימינג. טוב, חלס אמיר, הבנו שאתה אוהב את גיל גולן ועושה לו מלא מחוות. חלס, מספיק.